בשבוע שעבר נפתחה במינכן בגרמניה תערוכת הרכב השנתית עם חידושים והצצה מקרוב לעתיד תעשיית הרכב האירופאית. אז אילו דגמים חדשניים מוצגים בתערוכה? אילן פייבי שלנו, מנכ"ל ובעלים של טורבו, המגזין למכוניות ספורט ויוקרה. לילה טוב. לילה טוב לכולם. מה העניינים? מצוין, חזרתי לא מזמן ממינכן מהתערוכה. הם החליטו בתערוכת מינכן לשחוט פרות קדושות, להעביר את כולם לחשמל, כמו הגולף GTI, שמכונית שהיא אגדה, שתהיה חשמלית. הם הופכת להיות חשמלית. מה זה אומר, אילן, בעצם, על חוויית המשתמש, על התפעול של הרכב, על הביצועים שלו? יש לזה משמעות? ודאי, כל מה שהכרנו מבחינת נהיגה בעולם הישן, יש את העולם החדש, הוא הרבה יותר טכנולוגי ומתקדם וידידותי הרבה יותר למשתמש, אתה לא צריך להחליף הילוכים עם גיר ידני או דברים כאלה, הכל כמובן נעשה באלקטרוניקה מתקדמת ביותר, מנועים הרבה יותר חזקים, הרבה יותר קל לשפר אותם, לעשות אותם יותר חזקים, וטכנולוגיה חדשה, ככה גם בפורשה, שעשו את המישן איקס, מכונית על עם 2,000 כוחות סוס, מכוניות של 2 שניות ל-100, מכוניות מאוד מאוד חזקות. 2 שניות ל-100, כן, גם פולקסווגן, בעלת הבית של סיאט, מחקה את סיאט, ועכשיו יהיה קופרה, רק מותג קופרה. יש מלא דברים, וכמובן מרצדס, שהיא חברה הכי ותיקה מבחינת מכוניות יוקרה, היא מציגה את המכונית שהיא קונספט שלהם, ה-C111, ומכונית שהיא תהיה יותר ארצית, ה-E-Class החדשה, שתגיע השנה, בעד סוף השנה לישראל, כדגם 2024. כן, בואו נדבר על טסלה של אילון מאסק. כמובן, כמו שדיברנו על אילון מאסק, עשו את הטסלה החדשה, את המודל 3 החדשה, איילנד, השיקו אותה בתערוכת מינכן, מכונית הרבה יותר מתקדמת, גם סוף סוף עשו לה את הפנסים החדשים. הגיעה לארץ? היא תגיע לארץ בתחילת 2024, ואיך אומרים, האנשים מאוד מצפים לה, אנשים שיווק כבר לצורה החדשה, לדגם החדש. איך המחירים שלה? הם סבירים יחסית לשוק, הם מאוד תחרותיים. כן, יש איזו תחושה שמשהו שם קרה לאילון מאסק. ראינו עם הדגמים הקודמים של טסלה, שהוא פתאום, אתה יודע, אנחנו מסכמים שנה, בשנה שחלפה הוא פשוט פתאום יום בהיר אחד החליט לחתוך במחיר. אילון מאסק יכול לעשות מה שהוא רוצה, בן אדם הכי עשיר בעולם, בן אדם אקצנטרי, ואיך אמרנו? משוגעים מניעים את העולם. בן אדם נורמלי לא יכול לשגע את העולם ולהניע אותו. והוא יכול אפילו למכור טסלה בשקל, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, השאלה היא אבל איך זה משפיע הוא עושה את האוטו תחרותי. כן, השאלה היא אבל איך זה משפיע על האמינות של המוצר, משום שאם עכשיו בן אדם בא ורוצה לרכוש טסלה חדשה, אבל לא יודע מה יקרה בחודש הבא, ואם הוא יחליט לחתוך את המחיר ב-80,000 שקלים לצורך העניין כאן במדינת ישראל, אז אתה יודע, אני כצרכנית חושבת פעמיים, אם אני רוצה לרכוש רכב כזה, שיכול מאוד להיות שהערך שלו צפוי לרדת באופן משמעותי יום בהיר אחד, כי אילון מאסק יתעורר בבוקר והחליט שהוא מוכר טסלה בשקל. הוא פשוט יכול, כמו שאמרתי, לעשות מה שהוא רוצה. דבר נוסף, שהוא אם הוא רוצה, אם הוא רוצה, הוא יכול להוריד את המחיר, הוא יכול להרים את המחיר. הוא גם רואה את התנודות של השוק במדינת ישראל, הוא רואה כמובן את העולמי, אבל ברגע שהוא מוריד, הוא לא מוריד רק לישראל, הוא מוריד בכל העולם. כי מה, המטרה היא בעצם להתחרות בסיניות? כן, להתחרות הוא בשוק תחרותי מאוד, שהתחיל לגלות את טסלה, וכולם מנסים להעתיק מטסלה, וקשה להם, יש לו מוצר מאוד חזק. כן, טוב, אנחנו לקראת השנה החדשה. מה היה הרכב שלך לשנה החולפת? תשמעי, טסלה הדגם מאוד מאוד מצליח, אבל שימי לב, גם המכוניות על התקדמו, פורשה עם הטייקן, ועכשיו הביאו גם את הגרסה החשמלית של המקאן החדשה, זה דברים חדשים שיתחילו להיכנס פה חזק מאוד, החשמליות מתחילות לעלות חזק, לעומת זאת מכוניות
רגילות, סטנדרטיות, שהן בנזין, עדיין ממשיכות להיות משווקות פה, למשל היונדאי N, עכשיו התחילו להכניס אותה גרסת בנזין ועוד ידנית, ואנשים יש להם עוד תשוקה למכוניות ידניות עם הנעה אחורית, או גם סובארו BRZ עם הנעה אחורית וגיר ידני. יש אנשים שיש לו את התשוקה לעולם הישן. כן, נהדר. אילן, תודה רבה, ניפגש בשבוע הבא. לילה טוב. בבקשה, לילה טוב.